ראש הממשלה נתניהו, שלום. שלום, שלום לכם. אז בקדנציה הנוכחית היו לך כמה הישגים, קיבלנו את השגרירות בירושלים וקיבלנו ריבונות ברמת הגולן. מה, על מה היינו צריכים לוותר כדי לקבל את כל זה? כלום, הגישה שלי הפוכה מהגישה של השמאל. אני משיג את זה על ידי עוצמה. אני לא מרכין ראש, אני לא מוותר. אני משיג את זה על ידי זה שאני עומד על האינטרסים שלנו ומכבדים את זה. ולכן כל התפיסה, עצם השאלה שלך, מראה כמה השמאל הרגיל את עם ישראל שמה שהוא צריך לעשות זה רק להתכופף, לוותר, לעקור. אצלי בדיוק הפוך. ואגב, אני עושה את זה גם במחיר אישי, הרי ברור שהשמאל היה מאתרג אותי. איך הם אומרים שם בערוץ גנץ, בערוץ 12? הם אומרים, מה זאת אומרת? אם הוא יעשה את הוויתורים, אנחנו נאתרג אותו. למה הם תוקפים אותו כל הזמן? אני מביא את כל ההישגים האלה למדינת ישראל בלי לוותר על כלום, כי הגישה שלי בדיוק הפוכה משלהם. בעצם עוד כמה ימים צריכה להיחשף התוכנית המאה של טראמפ, שבנט אומר שהיא כוללת 90%, לסקת מ-90% מיהודה ושומרון. אני לא יכול להגיד לך מה היא כוללת, אני יכול להגיד לך בדיוק מה אני אמרתי להם, לכל תוכנית. אגב, מה שאמרתי לטראמפ אמרתי גם לאובמה. אחד, אני לא אקור אף יישוב, אפילו לא יהודי אחד, אפילו לא אחד. שניים, אני שומר על ירושלים מאוחדת. שלוש, בכל השטח מערבית לירדן אנחנו שולטים. אנחנו לא נכנסים למרדף חם, אנחנו כל הזמן שם. ואלה הדברים שאני אמרתי אותם, זה לא תמיד מצא חן בעיני, למשל, הממשל הקודם לא אהב שאמרתי את הדברים האלה, אבל אלה הדברים שהתעקשתי עליהם. אני חושב שהוספתי עכשיו דבר שאני מדבר עם הממשל טראמפ בחודשים האחרונים, שאנחנו נחיל את החוק היהודי, את החוק ישראלי, יותר נכון, על כל היישובים, לא רק הגושים, אלא גם היישובים הבודדים מחוץ לגושים. מדובר ב-80-90 אלף איש. לפיד וגנץ מתכוונים לעקור אותם, הם אמרו את זה. אני לא אעשה את זה. אז למה לא עשינו את זה בינתיים עד עכשיו? משום שאיפה הייתי? בשמונה שנים נאלצתי להילחם. נכון, אבל שנתיים וחצי של טראמפ. ובשנתיים האחרונות, קודם כל, דבר ראשון שעשינו, שחידשנו את הבנייה. היא הייתה גם תחת ממשל אובמה. אובמה ואנשיו אמרו לנו, אפילו לא לבנה אחת, אבל בנינו גם בנינו. עכשיו העצנו עוד יותר. אישרנו תוכניות בנייה ל-18,000 יחידות דיור, משהו מדהים עכשיו. והשלב השלישי, אני מדבר איתם. אני רוצה, אני מעדיף לעשות את החלת החוק בהסכמה. כמו שקיבלתי את המסמך המדהים הזה, המסמך הזה על רמת הגולן, זה לקח זמן. אני דיברתי עם הנשיא במשך שנתיים. אמרתי לו, אני מבקש ממך, ידידי דונלד, תכיר ברמת הגולן. דיברתי ודיברתי ודיברתי, הוא הכיר. עכשיו אני אומר להם גם כן, בחודשים האחרונים, אני מבקש מכם, נכירו בריבונות שלנו על היישובים הללו. זה תהליך. אני מעדיף לעשות את זה בהסכמה, זה ייקח קצת זמן, אבל זה יעשה אם אני אבחר. אבל כרגע מירב, אני לא אבחר. אני לא אבחר. איך הגעת למצב הזה? אני אגיד לך למה. משום שיש שעננות. משום שרוב האנשים חושבים שאני נבחרתי כבר. הם חושבים שיש לנו גוש של 61. אין לנו 61. הנשיא ריבלין אמר, אנשים לא יודעים את זה, לא שמים לב, כי התקשורת משתיקה את זה. הנשיא ריבלין אמר, למי שאין 61, אני מטיל על המפלגה הגדולה ביותר. אני לא חושב שזה ראוי, אני חושב שנכון להטיל על מי שיש לו הכי הרבה ממליצים, אבל הוא אמר, קבע רב של 61. אין לנו 61. מה לעשות? יש מפלגה אחת בימין שמסרבת להתחייב שהיא תצביע בשבילנו. לכן אין לנו רוב ממליצים. עכשיו במפלגה הגדולה ביותר, בסקרי סוף השבוע וגם בסקרים שלנו. לפיד וגנץ מובילים עלינו. 4 מנדטים. אז ראש הממשלה, בעצם כל ההישגים שלך, כל מה שהבאת, בסוף עם ישראל בא ולא נותן לך את האמון לגמרי. לא, הוא לא נותן כי הוא לא יודע. אז עכשיו אני מזעיק אותו. אגב, זה בדיוק מה שהיה ב-2015. ב-2015, גם כן לפני הבחירות, בוז'י וציפי היו ראשי הממשלה. הסקרים לא שיקרו. ואז אני באתי ברגע האחרון, כמו שאני באתי עכשיו, ואמרתי, אלוהים אדירים, לכו להצביע, אחרת אנחנו נפסיד. וברגע האחרון בא גל שאנשים של אנשי הימין ואנשי הליכוד שהצביעו ליכוד, תוצאה מזה ניצחנו. התקשורת אז לא הבינה את זה. הם לא יכלו להסתיר את השמחה שלהם שבוז'י וציפי הולכים לנצח, ולכן הם נשארו עם העמדה הזו. מה השתנה עכשיו? אותו הדבר בדיוק. הימין שענן, אנשי הליכוד שעננים, מפצלים את הקולות בכל מיני מקומות, ולכן אנחנו נהיה מפלגה קטנה כשאין לנו גוש. עכשיו, כשאני מטריע על זה, הדבר היחידי שהשתנה, זה שהתקשורת עכשיו מרדימה את הציבור, והם אומרים, לא, יש גוש, יש גוש, כי הם יודעים שאין. הם יודעים שפייגלין לא נותן לנו. הם יודעים את זה. והם יודעים גם שמפלגת העבודה, שהמפלגה של לפיד וגנץ, עוברים אותנו. גם את זה הם מסתירים. הם מבינים את זה, הם שותפים לגמרי לקנוניה.
הם מנסים להרדים. ההבדל היחידי בין 2015, הבחירות האחרונות, ו-2019, אותו הדבר, השמאל הולך לנצח אם לא יצאו החבר'ה ויצביעו ליכוד. המצביע הימין, אם לא ילכו ויצביעו ליכוד, אנחנו נפסיד. ההבדל היחידי שהם למדו את הלקח, אז הם מרמים, פשוט מוליכים שולל את הציבור. ולכן אני אומר להם, אורו, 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 אחיי ואחיותיי, אתם רוצים להציל את ארץ ישראל? אתם רוצים למנוע עליית שלטון השמאל? אתם חייבים ללכת להצביע ליכוד, או, עוד לא מאוחר. או שראש הממשלה בעצם הולך ומסתמן שהליכוד הולכת להיות מפלגה גדולה, והולכות להיות הרבה מפלגות קטנות מאוד. זה לא חשוב כרגע, זה לא משנה. אתה תהיה נתון לסחיטה של מפלגות של 4-5 מנדטים, לא שכל משנה. אחד רוצה להיות שר ביטחון. זה אולי נכון, אבל זה לא חשוב, אני אסביר למה. כי ברגע שאין לנו 61, והנשיא יכול להטיל, אני חושב שזה טעות, אסור לעשות דבר כזה, אבל הוא יכול לעשות את זה. אם אין לנו 61 ואין לנו, והוא קובע שהוא יטיל על המפלגה הגדולה, אסור לקחת צ'אנס, עכשיו זה כבר לא משנה, מפלגה כזאת, עוד מנדט למפלגה כזאת, פחות מנדט למפלגה כזאת, אבל עוד מנדט שניים לליכוד, ואנחנו מכרים את הכף, סוגרים את הפער, מעבירים, זה חובה, חובה לעשות. חובה לעשות. אבל או שחובה להסתכל גם על היום שאחרי. כלומר, אם הולכות להיות לך, אם הולכת להיות לך ממשלה שתורכב בהרבה מאוד מפלגות עם 4 מנדטים, שכל אחד רוצה להיות שר המשפטים או שר החינוך, יכול להיות שאתה מוציא כאן ממשלה שטיפול אחרי שנתיים מרוב דרישות. אבל ברור שהיא לא תקום בכלל. אם לא יהיה לנו רוב לליכוד, אם אנחנו לא נסגור את הפער מול מפלגת לפיד גנץ, אז אנחנו מקבלים את לפיד וגנץ. לפיד, ראש ממשלה, עם ממשלת שמאל יום אחרי. מה הם יעשו? הם יגידו, יטילו עליהם את הרכבת הממשלה. הם ילכו מיד לעבודה, למרץ, כן? ירכזו את הבלוק שלהם. מקסימום יפנו לאיזה מפלגה או שתיים במפלגות הימין, יעשו איתם איזה דיל של עלי תאנה. הם לא יכלו באמת לממש את התוכנית שלהם, כי הם יהיו סרח עודף ויהיו קטנים. ואז תקום ממשלת שמאל, ואגב, כל המפלגות האחרות בימין פשוט כאילו נזרקו לפח, כי הם לא יהיה להם שום משמעות, הם יהיו באופוזיציה. ולכן, יחד איתנו, ולכן צריך להבין את זה. ברגע שאין לנו 61 ואין לנו, אין לנו את הגוש, אין לנו את הגוש, מוכרחים להצביע לליכוד כדי למנוע עליית ממשלת שמאל. מוכרחים, פשוט מוכרחים. אבל כדי למנוע את הסחטנות הזאת. אין לכם, תראי, זה גם ככל שהליכוד גדול יותר, זה ברור שיש פחות סחטנות, זה ברור שאנחנו יכולים לגנץ. ויכול להיות שגם תפנה אולי לגנץ, היה ואתה תהיה ראש הממשלה, לא, אני לא אפנה לגנץ. יטילו עליך להרדים. אני לא אפנה לגנץ, זה עוד אגדה, אגדה אורבנית. עובדה שאני הקמתי ממשלות ימין, ותמיד כשיכולתי, הקמתי ממשלות ימין, ואני דואג לזה. גם ב-2015 חיכית לבוז'י. לא חיכיתי לבוז'י. רצית מאוד שהוא יצטרף. לא חיכיתי, כשנפלנו, כשלא היינו כבר קואליציה, שהיינו על הסף. אבל אסור להגיע למצב הזה. ואנחנו לא נגיע למצב הזה. וגם אז, עובדה, מה הוא רצה ממני? הוא רצה שאני אכריז על הנסיגה ועל מדינה פלסטינית. לא הייתי מוכן. לא הייתי מוכן לוותר על המדינה הפלסטינית וכו'. אני לא מוותר בכלל, אני שומר על העקרונות שלנו. אני לא מאתרק את עצמי ואני משלם מחיר יקר, אני ומשפחתי, כי אני לא מוכן לשחק את המשחק של השמאל. אני לא מוכן להתכופף ולהתחנחן אליהם ולהיות בובת מחמד שלהם, כן? אני לא מוכן, שומר על העקרונות. אבל זה לא, אני חושב שהמצביעים שלכם, המאזינים שלכם והצופים שלכם יודעים את זה. זה לא חשוב, הם יודעים את זה. אבל מה שהם לא יודעים, ומה שאני מזדעק ברגע האחרון לומר להם, זה שכיוון שאין לנו גוש, אין פריבילגיה עכשיו להצטעצע ולהצביע עכשיו למפלגות אחרות. עכשיו צריך לחזק את הליכוד כדי שנעבור את לפיד וגנץ. מוכרחים. זה לא נכון מבחינת הקביעה, שאני אומר, זה לא ראוי לדעתי, להגיד שרק אם יש 61, אז מספר הממליצים קובע. לדעתי מספר הממליצים הגדול ביותר קובע בכל מקרה. אבל זה לא בכך יהיה כך. דבר אחד בטוח, אם הליכוד יהיה מעל מפלגת כחול לבן, אנחנו מנצחים את הבחירות. אז בואו נסתכל שנייה על הגוש הימני. אתה ניסית להוציא, הוצאת את פייגלין מהליכוד, והוא חוזר לך בדרך מפלגה עצמאית. אתה מפחד ממנו? לא, אני לא מפחד מאף אחד מהם. להפך, אני אכלול את כולם. אני אביא את כולם לקואליציה. אבל הוא לא מוכן להמליץ עליך. אני אביא את, הוא לא מוכן להתחייב. אני אביא את רפי פרץ ואת סמוטריץ', אני אביא את בנט, אני אביא את כחלון, אני אביא את ליברמן, אני אביא גם את פייגלין. את כולם אני אביא. הם כולם יהיה להם מקום אצלי, כי זו יהיה מפלגת ימין. כי בעצם אתה מצביע לליכוד, אתה מצביע לכל מפלגות הימין. אבל אם אתה לא מצביע לליכוד, אז בעצם מחקת, זה האבסורד הכי גדול, מחקת את מפלגות הימין כאחת או שתיים מהן תהיה סרח עודף אצל בניגנץ. ועדיין פייגלין לא מוכן להתחייב. נכון, אז בגלל זה אין לנו גוש. שאתה תהיה ראש הממשלה. ולכן אין לנו גוש. ברב, לכן אין לנו גוש. ובהיעדר גוש אנחנו חייבים להיות גדולים. ולכן אין ברירה ברגע, בשעה המאוחרת הזאת, לא מאוחר מדי,
פשוט מוכרחים לחזק את הליכוד. אתה מבין את הצעירים שתומכים בו? זה בסדר, אוקיי, לא חשוב. מי שלא רואה, לא אכפת לו על שלטון הימין, שלא יקשיב למה שאני אומר. מי שלא אכפת לו שתקום קואליציה שמאל, שלא יעשה מה שהוא רוצה. אבל מי שאכפת לו ורוצה שתקום ממשלת ימין, עם קואליציית ימין, עם תוכנית של הימין, גם בכלכלה, גם בשוק החופשי שאני הבאתי, גם בפריחה המדינית הכבירה, שאני מביא כאן את כל העולם, את כל העולם. יום אחד אני אצל טראמפ, מקבל את ההכרה בגולן, יום אחר אני אצל פוטין ומחזיר את שכר אובמה, זיכרונו לברכה, ובאמצע בא הנה נשיא ברזיל, מעצמה של רבע מיליארד בני אדם, בולסונארו, ומחבק את מדינת ישראל ומנשק את הכותל. זה שינויים כבירים, אנחנו מביאים את כל העולם לכאן, מפתחים את הכלכלה, עושים את ישראל מעצמה עולמית, בלי הוויתורים האלה, בדרך של עוצמה, בדרך של גאווה. רוצים להמשיך בדרך הזאת, צריך להצביע ליכוד. רוצים ללכת אחורה, אז תפצלו את הקולות, עשו פעולות, תצביעו או שערו בבית. אתם רוצים להמשיך לחזק את הימין, תצביעו ליכוד. יש אנשים שאומרים, אנחנו נחזק אותך ונצביע למפלגה אחרת. אתם רוצים לחזק אותי, תצביעו ליכוד. זה הדרך לחזק אותי. אתה פעלת לאיחוד מפלגות הימין. נכון. ובעצם נראה שאתם הקמתם שותפות כזאת ביניכם, ועכשיו היה אמור להיות היום כנס, כנס הימין שהתבטל, בגלל שהם לא היו מוכנים לבוא, לא היו מוכנים לבוא לכנס הזה, בגלל שהם טוענים שב-2015 הכנס הזה בעצם שתה להם את הקולות וגנבת להם את הקולות. אני לא גנבתי לאף אחד, הייתה בעיה להציל, אלמלא, מה יותר חשוב? אני רוצה לשאול אותך, מה יותר חשוב? שהם היו מקבלים עוד מנדט או שתיים? היו מקבלים עוד מנדט או שניים, נניח. כי יכול להיות שהציונות הדתית באה ואומרת. אבל רגע, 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 שאלה פשוטה. אני אומר את זה על אנשים שיחשבו בשכל ישר. בוא נניח שלא היה קורה משהו, לא הייתי מזדעק ב-2015, ובוז'י וציפי היו מקימים את הממשלה. מצבה של הציונות הדתית היה יותר טוב או פחות טוב? הוא היה היום ונורא. עכשיו, מה שקורה, היום ונורא, יחד עם הממשל הקודם, הממשל האמריקני הקודם, לך תדעי מה שהיה קורה. אני יודע מה היה קורה, אוקיי? והיום אותו הדבר. מה יותר חשוב? כן? עוד מנדט פה, עוד מנדט פה למפלגה כזאת, או ששניים, שלושה מנדטים יזוזו חזרה לליכוד, ואנחנו נרכיב את הממשלה. בכלל יש ספק בזה? ולכן אני אומר, זאת הבעיה. אם אנחנו לא נהיה המפלגה הגדולה, יש סכנה אמיתית שבוז'י, אנחנו מוצאים ראש ממשלה, לפיד וגנץ. הם כבר אמרו שהם יעקרו 80-90 אלף, והם יעשו את זה. עכשיו אני אגיד לך, שמישהו בא ומנדב את זה? מה את חושבת שהאמריקנים יעמדו נגד זה? יגידו, אתם רוצים להשתגע, תשתגעו. כשאני בא ואומר, על גופתי, אחד לא. וכשעמדתי מול, באמת, 8 שנים הכי קשות, שראש ממשלה, אף ראש ממשלה לא עמד בהם. ובמקביל הבאתי גם את ההישגים הגדולים ביותר, ששום ראש ממשלה לא הביא. מה הספק בכלל? יש סכנה לציונות הדתית, אם גנץ יעלה? מה זאת אומרת? איזו שאלה? הוא אומר, מה הוא אמר? גנץ אמר, לפיד אמר, אנחנו צריכים לעקור 80-90 אלף. וגנץ אמר, אנחנו צריכים ללמוד את לקחי ההתנתקות וליישם אותם טוב יותר. איפה? בנפאל? באינדונזיה? איפה הוא יישם את לקחי ההתלקחות, את לקחי ההתנתקות? ביהודה ושומרון. אז עכשיו בינתיים כמובן, אלה שמושכים שם את החוטים, משרדי הפרסום שלהם אמרו להם, לא, לא, אל תגידו את זה. אז הם אומרים, הגושים, הגושים. מה זה אומר? זה אומר 80-90 אלף הם מחוץ לגושים. בשעה שאני אומר שאני אכיל את החוק הישראלי עליהם, הם אומרים, אנחנו נוותר עליהם. ולכן מה שצריך עכשיו, ממש, בשעה האחרונה, ברגע האחרון, בשעה 12, מירב צריך ללכת להצביע ליכוד. אחרת, לא אנחנו נרכיב, הם ירכיבו. קבל ממשלת שמאל שתהרוס את ההתיישבות. ראש הממשלה, שאלה אחרונה, מה החזון שלך לישראל? איך אתה רואה את ישראל מתקדמת? כמו שהבאנו אותה ב10 השנים האלה, תראי מה זה. תראי מה שהבאנו. הבאנו את מדינת ישראל למצב הטוב ביותר בתולדותיה. כל העולם בא הנה. הכלכלה שלנו מזנקת. יש לנו טכנולוגיה, יש לנו סייבר, שגם את זה יזמתי. יש לנו התפתחות כבירה. מתחיל מאוד להסתובב ביהודה ושומרון, שערבי לא יבוא ויתקור אותך. אבל את יודעת, יש 500 סיכולים של השב"כ, כי אני לא מפנה אותה. 500 סיכולים. אני לא אומר שהכל שלם, יש עוד עבודה לעשות. אבל המחויבות שלנו היא מוחלטת. ואני רואה את מדינת ישראל, איך אומרים, איתנה בין העמים. את יודעת שיש מכון מחקר בוושינגטון, 2, שמדרגים את ישראל כמעצמה השמינית בעולם. כל האחרות זה מדינות של מיליארד בני אדם, של מאות מיליונים,
של עשרות מיליונים. ישראל הקטנה מדורגת שמינית בעולם. החזון שלי זה להמשיך להעצים את מדינת ישראל, כדי להבטיח שהמורשת של אבא שלי, שתמונתו כאן על הקיר, ושל סבא שלי, כן, מצאצאי הגאון, כן, והחזון שאני מנחיל גם לבניי, לבני אבנר ולבני העיר, ולבני אבנר אני לומד כל שבוע, את פרשת השבוע, כמעט כל שבוע. החזון שלי זה מדינה עוצמתית של העם היהודי, שמבטיחה את מורשת ישראל ואת עתיד עם ישראל. אבל זה עושים רק תוך עוצמה, ולא החולשה של לפיד וגנץ. ואם לא מצביעים לנו, אנחנו מקבלים מחרתיים מתעוררים עם לפיד ראש ממשלת ישראל. אם אתם לא רוצים, אם אתם רוצים למנוע את זה, תצביעו ליכוד. אל תקנו את הבלוף על הגוש. אין לנו גוש. צריך ליכוד גדול, ורק ליכוד גדול ימנע ממשלת שמאל. ולכן להצביע מחל. ועם הפתק הזה אנחנו גם ניקח את כל המפלגות הימין ונכניס אותם לקואליציה.